אז התחיל ככה מזה שאני בעצמי הגעתי לכאן בעקבות הפנייה של אחד הרבנים, בעקבות משבר משפחתי, והבנתי שאחרי טיפול אחד שהרגשתי בגוף, הבנתי שיש כאן משהו שאני לא מבינה, וזה משהו שאני לא יודעת איך להסביר, הוא עושה לי טוב. וכמו כל אימא, לפני שחוויתי את זה בעצמי, רציתי מיד להמליץ לילדים, כי כולם היו בסוג של איזשהו, עברנו איזשהו טלטלה, וזה התחיל בבת אחת הגדולה שהיא התחילה, והיא אמרה, אני מנסה. ופתאום אני רואה אותך מספר טיפולים פורחת. בהתחלה לא הרגישה כלום, אמרה, אני לא מרגישה כלום. לאט לאט התחילה להגיד לי, תשמעי, אני מרגישה טוב, אני לא יודעת מה זה, אבל טוב לי. אז אני ממשיכה, כי לא אכפת לי מה זה. ואז שלחתי את הבת היותר קטנה, שממש בגיל הנעורים שממש לא האמינה, אבל בגלל שאני המלצתי לעשות טיפולים, היא נכנסה. במשך שישה טיפולים היא אמרה לי, אני לא מאמינה בזה, אני הולכת בשבילך, זה נראה לי סתם שטויות, זה נראה לי משהו הזוי. אחרי שישה, שבעה טיפולים, אני מקבל טלפון מהבית ספר, מה קורה עם הילדה, מה את עושה לה? אמרתי, אני לא עושה שום דבר חוץ מזה שזה טיפול שאנחנו הולכים לדוקטור דרימר. זאת אומרת, תקשיבי, הילדה פורחת, הילדה נפתחה, הילדה שרה, הילדה רוקדת, הילדה פורחת בלימודים. ואחר כך הילדה בעצמה, שאלתי אותה, נו, מה? זאת אומרת, אני לא יודעת מה זה, אבל זה עושה לי טוב. זה פשוט הרגשה של וואו. כשראיתי את זה, אז המלצתי גם לבן הגדול שלי שהגיע, ואצלו זה קצת התהליך היה יותר ארוך ויותר כבד, אבל, וגם לא לכולם ראו את זה באותה דרך, לא כולם הגיבו באותו דבר, אבל לכולם היה משהו משותף שהרגישו הקלה. לא ידעו להסביר מה, הרגישו הקלה, הרגישו פריחה בהרבה תחומים. בת אחת התחילה פתאום ללמוד לימודים אקדמיים, בת אחת התחילה להצליח בלימודים הקטנה, הגדול, פתאום יש יותר שמחה, הם לא ידעו להסביר לי מה, יש יותר שמחה, יש יותר הצלחה, מערכות יחסים פתאום התחזקו. הכי אמיתי זה היה לראות על הקטן, שאחרי שלושה ילדים הבאתי את הקטן, שבאמת היה לו קשיים בכיתה א', היה עם קצת קשב וריכוז, וקצת היה לו התקפי זעם וכעסים. אחרי כמה טיפולים ממש ראיתי רגיעה. כאילו התגובות שלו לאותם אירועים כבר היו שונות, הוא כבר הגיב בצורה אחרת. עדיין פתאום אני רואה אותו כועס על אותה סיטואציה, אבל פחות, וכל פעם זה הלך ופחת. היום הוא ילד מצטיין, ילד רגוע, ילד שמח, והוא מבקש ממני כל לילה, אמא, תעשי לי דוקטור דרימר.